ט"ו בשבט שמח לכולנו, זיווש, מירה, סבתא יהודית, הבאת אותך מרזן, ט"ו בשבט הגיע, הבאת אותך מרזן, כי הומלצתי לבוא לרזן, מקווה שנהניתם, היה נהדר, סלטים טובים, שיפודים טובים, קבב טעים, קפה טוב, אני לא שתיתי, מקווה שנהניתם ונחזור לפה עוד פעם. אוקיי, יהודית, סוף הרעיון, עכשיו רוצים לראות את זיווה ולשמוע אותה. הדיבור שלי הוא קצת יותר רגוע מהטקס של יהודית, הכל יישמע הרבה יותר איטי מרוח היוגה ורוח הזן. כמו שצריך. לא כמו שצריך, גם זה טוב, גם זה טוב. מה? הרוח של הדברים עכשיו שאני מדברת זה יותר שקט מיהודית, אין את זה. כל אחד יש את הסגנון שלו. גם זה טוב וגם זה טוב. רציתי קודם כל להודות לך מירה על יום רביעי. תפסיקי לבלבל את המוח. פשוט הצלת אותי ואני ממש א', לא הצלתי אותה הרבה, ככה היה לה סיפור. היה לה סיפור. וחוץ מזה היה נורא כיף ברזן, האוכל היה טעים, אני מפוצצת, אין לי מוח מפוצצת, גם אני מפוצצת, וניפגש בשמחות. נכון. עכשיו את רואה אותי? כן. האמת היא שאני לא כל כך יודעת מה להגיד, אמרתם כל מה שצריך ואני גם לא כזאת מדברת. בצילום שלך, מירה, האור פה מסנבר נורא. אז זה לא יראו כל כך טוב. את צריכה לזוז לפה, שבכל זאת יראו אותי? כן. אוקיי, נהנינו מאוד. אני רוצה תמונה עם הכובע. וזהו, נראה לי שבזה סיימתי את ההצגה שלי. עכשיו נעשה גם לי הצגה עם הכובע. יהודית עשה כובע. אני אקח אותו איתי לאנטליה, כאומרים. תעשה יהודית, אני רוצה להסתובב. יש לנו יום הולדת בקרוב, אני אהיה 66, את צעירה, אני צעירה, 54, ואני לוקחת את הכובע לאנטליה, כי אומרים שיש שם גשם, נכון? יש גם סעיף. I see you after אנטליה, ביי ביי. איך סוגרים?